החוכמת הקבלה אומרת שאדם חייב להגיע לשאלה בשביל מה הוא חי. והשאלה הזאת היא באמת מאוד מאוד עמוקה, מאוד גבוהה, מאוד רחבה, שהיא כוללת בתוכה כל המציאות כולה, מה שאנחנו מרגישים כיקום שלנו, ועוד למעלה ולמטה ומסביב, שאנחנו לא מרגישים. והשאלה הזאת היא חייבת בכל זאת להתעורר בכל אחד ואחד, וכדי להגיע לשאלה הזאת יש לנו שני דרכים. דרך ייסורים, שהחיים שלנו בכל זאת ירדו עלינו בצורה כזאת שאנחנו נתחיל לשאול בשביל מה חיים, ואז זה יכול להיות דרך מלחמות, דרך צרות, בעיות, מכות אקלים, כל מיני דברים. או שזה יכול להיות דרך ההסברה. רצו שזה יבוא דרך ההסברה. כי אז אנחנו מקצרים את הייסורים שלנו, אנחנו יותר מהר מגיעים לאותה שאלה בשביל מה חיים. אבל שאלה היא חייבת להיות, והיא חייבת להיות מאוד מאוד מרה. היא חייבת להיות כזאת שבאמת אין לי בשביל מה לחיות. ואני עומד ואני לא יודע, רק לא למות. למה לא למות? זאת אומרת, ככה זה. כי החיים הם לא מביאים לי שום דבר. ורק בשביל קצת סבל שאני ארגיש ברגע שאני הולך למות, ברגע המוות, זה מה שמחזיק אותי. עד כדי כך שאדם מתחיל להרגיש. כי אין לו שום דבר שמחזיק אותו כאן, אין לו שום עתיד, ושמאיר לו כתענוג, ואין לו... למצב כזה צריכים להגיע.